אני מחפשת את המקום שלי, את ההגדרה שאוכל להרגיש איתה בנוח. אני לא מהאחרים, אבל גם אף פעם לא הראשונה שמגיעה. אני יותר גבוהה מהאחי הקטן, אבל גם הכי נמוכה בכיתה. כשמישהו אומר לי שאני יפה, אני יודעת שזה בגלל שהוא לא פגש את נועה. ותמיד קיבלתי כל מה שהייתי צריכה, אבל לא את כל מה שהייתי רוצה. אני רזה מדי להיות שמנה, ושמנה מדי בשביל להיות רזה. אני חרוצה ויעילה, אבל רק כשמתחשק לי. מקבלת ציונים טובים, אבל עם הרבה עבודה קשה. חביבת המורים בכיתה שבה כולם מפריעים, ואחראית ועצמאית, רק ביחס לילדים קטנים. לפעמים אני מרגישה שאני זרה, לא שייכת לאף הגדרה, אבל בעצם יש בי קצת כישרון, וגם קצת סקרנות. אני קצת חברותית וקצת חולמנית, אני גם קצת חיובית. אני ממוצעת, ולהיות ממוצעת זה לפעמים לחשוב שאני לא מספיק טובה בשביל להיות הכי, אבל גם לדעת שאני הכי טובה בתור עצמי.